היום אנחנו הולכים במסעדה ואנחנו הולכים אני לא יכול להרבה סובל, זה כנראה יותר טוב. אני מקווה שהוא עובד עכשיו בסדר. הלכתי איתו. אני לא יודע אם נביט לי את הבח. אני לא יכול לצטט. טבח. תתחילו לבשל, אני רוצה שהאוכל כבר מוכן. יעלה אחרי כמה ימים. אני מקווה שזה יהיה סרטון מופקע יחסית. אני אשקיע בו הרבה. אתם בסדר? אתם בסדר. תמיד הכי חשובה. מיליונר. הוא בא למסעדה הכי כושלת, הוא נראה מסעדה בין הכי כושלת באזור. אנחנו מיליונר, מה אתה רוצה? נתן מה קורה איתכם? גם בסדר, תודה רבה. תודה רבה. אתם מוכנים להקשיב שיחות? מוכן? ככה אתה המיליונר. המיליונר שגם סיוק כמו הפעמים וזה. אבל הכל טוב, זה חוקים. אתם בסדר? הוא מביא כמו שבשקל לא שווה. אבל זה לא מונח. נראה, נקנה פה איזה משהו לבית. אני נקנה תנור, חסר לי תנור פה. נקנה אחד כזה. ונקנה נראה לי. יפה, תודה רבה שקניתם אצלנו. אתם לא תתחרטו על החוויה. אתם ב-98% לא יכולים להספרט על החוויה. קניתם את הגיור, קניתם את זה. אז תהנו. וואלה, לא טוב. זה...
שיהיה לנו שיעור נוסף. אתם אוהבים את האוכל והכל? כמובן שכן, אתם לא יכולים להפריע, אתם נכניס אותי. פה מסתדר לי יש לנו פה עובדים נוספים, עובדים שעות נוספות. אתם יכולים, כל מי שעובד פה מקבל עליו משכורת ונמצאים פה ואז נכון, אני עובר טוב יאללה אתם רואים מכיר נמצא צילמתי ומה קרה? המיקרופון עבד אבל משהו לא עבד. המיקרופון פשוט השמיע צלילים מוזרים, אז לא יכולתי לעלות את זה. אז עכשיו, וגם לא שמעו אותי. אז גם עכשיו יש לנו סרטון נמצא, אז יהיו פעם הבאה, יהיו סרטון פורטנייט, יהיו פעם הבאה כששתפלו. זה מתי? כמה עולה עובדים, לא משנה, תישארו, אתם עובדים פה אצלי. איזה כיף זה לעבוד איתה, איזה כיף. כסף, לא, שיפרנו להם את העובדה. יפה, תודה. עליתם רמה. את עדיין באותו. אני יכול לרצף, עדיף לי ולחסוך כבר לקומה השנייה את הריצוף. לא יודעים, אני אבנה. לא, נגמר לנו הכסף, אנחנו שטיח אדום. כאילו שיחשבו שאנחנו מיליונרים ונשים פה את השולחן הזה. כאילו שיחשבו שיש דלפק. יש דלפק, אבל דלפק לא דלפק. תודה שאתם נכנסתם אלינו, המסעדה הכי טובה במזרח התיכון. לא יודע אם הכי טובה, אבל הוא יכול להיות הכי סבבה. אבל אנחנו קיבלנו, אבל תסתכלו, הצופים שהסתכלו, אוהבים עדננו. לא, אחרתי. מה אתה בודק אותה? יאללה,
פה. הוא יעבוד, אני רואה שרק אני עושה פה דברים בינתיים. וואלה. בינתיים, וואלה, אני מטורף אני. יאללה, עכשיו בוא נעשה... מה זה? אין יותר עובדים? שיאלנו שפט בינתיים, אני אצלח את איפה. מה זה? Tidak, itu. טוב, אנחנו יאללה טוב חברים, טוב חברים, יאללה ביי, אנחנו נצטלם אם תרצו אנחנו נעשה עוד חלק למסעדה הזאת. כמו שאני רואה בינתיים אנחנו מסעדה סבבה יותר, אבל יאללה ביי.